שלום אנשים, היום אני אלמד אתכם איך להשתמש בפראפס. אז בואו נתחיל. פראפס אצלי פתוח, תפתחו אותו גם אתם. זה יפתח לכם את הדף הזה קודם, את החלון הזה. אם אתם רוצים להקליט סרטונים וכל מיני דברים, אתם הולכים למוביס. ובעצם פה יש לכם איך לתפוס את המוביס שלכם, אתם יכולים לשנות אותו, אני משנה אותו לסימן הזה, למה שאני אוהב. יש לכם, אתם יכולים לעשות שמה שאתם שומעים גם הם ישמעו, ואתם יכולים להוסיף את המיקרופון שלכם. לי יש מיקרופון עם אוזניות, ופה זה בעצם איפה הנה, אפשר להחליף את המיקום של הסרטונים של זה איפה שאתה רוצה בדיסק די, נגיד אני שם את זה פה, פה או פה אפילו. אבל בכללי, אם רשום לכם פה, פשוט אתם יכולים לעשות ככה. תראו, תעתיקו את זה D, תהפכו את זה לאנגלית קודם, בין פראפס מוביז, וזה ייקח אתכם ישר למה שהקלטתם. יש הרבה הקלטות כאילו יחסית, אני מחקתי חצי מהם גם, וזה כל מה שאתה צריך לעשות. ויש לכם גם את פה ב-FPS, מתי נגיד שאתה נכנס לסרטון, שנייה נגיד אני אכנס לזה. מצטער אם יש לי לאגים, המחשב שלי לא הכי טוב. רגע, פאק נידל חזקה אחי. נגיד יש לכם פה אתם תראו זה צהוב, נגיד פה, נגיד פה, אתם רואים? גם ביוטיוב יהיה לכם. שנייה אני אכנס סתם סרטון, נגיד פה, פה, אתם רואים? וככה זה, אתם יכולים לעבור ב-12, אתם יכולים לעשות 11 וזה יעלים לכם את המספר מהצד, וככה בעצם משתמשים בפראפס. ופה יש לכם את F10, שזה בעצם רק מצלם לכם את המסך, את התמונה אם אתם רוצים. נגיד, בוא נראה לכם, אתה לוחץ, אתה נכנס קודם F10 וזה מצלם. תראה עכשיו שנייה אני אשתיק את הסרטון. אתה לוחץ F11 זה מעלים לך את זה, אתה לוחץ עוד פעם זה מחזיר לך את זה, אתה לוחץ F12 זה מוזיז לך לצד ימין למעלה, צד שמאל למטה עוד פעם, צד ימין למטה, ומעלים לך אותו. הנה אתם רואים שם כאילו פה היידה עובר לי, אתה יכול עוד פעם ואז יחזיר לך למקום שזה היה בראשון. עכשיו אם נגיד אתה השארת את זה על F9, אתה יכול להקליט את זה, נגיד ללחוץ על ה-F9 שלך, זה יהפוך להיות אדום וזה יקליט לך את זה, וללחוץ שוב כדי שזה יפסיק להקליט. מצטער על הקול שלי, פשוט אני רקמתי. עכשיו תראו מוביז, הנה ומה שהקלטתי זה יהפוך להיות אדום וזה... אז זהו, ככה משתמשים בערך בפראפס. ביי.